ישמעאל ופאטמה הם דיירי עמידר עם שלושה ילדים קטנטנים, עוד ילדה בדרך, הם לא יכולים להיות ברחוב, יש להם זכויות בנכס הזה ועמידר התעלמו מהזכויות שלהם. הם רוצים לפנות אותנו ואני מקווה שלא. אני בהיריון ולא יודעת מה לעשות. וגם הילדים שלי, אני חושבת לגור על המדרגות, יענו. אין לי בכלל איפה לגור. אנחנו נאבקים מחר על הבית, אנחנו לא ניתן לפינוי להתרחש, ואנחנו מבקשים מכל הפעילות והפעילים להגיע מחר על הבוקר מוקדם לרחוב יפת 121 ביפו, כי אנחנו לא ניתן לפינוי הזה להתרחש.